קשה לי לחשוב שסרבנות זה עניין סמלי, כי זה כל כך שובר את, את הקונסנזוס הישראלי. דרך הצבא, שהוא כרגע גוף חינוכי מאוד גדול, לטוב ולרע גם באיזושהי צורה, זה המקום היותר חזק שלנו להשפיע בתוכו. עטליה בן-אבא היא סרבנית מצפון, תמר שולב מתגייסת לשירות קרבי בקרקל. שתיהן נפגשו לשוחח על הקשר בין הבחירה שלהן לפמיניזם. הסתכלתי על חברי גרעין שלי והבנתי שלהם אין הרבה בחירה. אותם שולחים לגדוד 50 ללכת לקרב. מתוך הסולידריות איתם, מתוך הסולידריות עם אלפי חיילים שנשלחים לקרב בכל יום, החלטתי שאני חייבת ללכת גם. אני בחרתי לסרב, כי זה נראה לי כמו הבחירה הכי משמעותית והכי משפיעה שאני יכולה לעשות לחברה שבעיניי נמצאת כרגע בדרך מאוד מאוד לא נכונה. אם אני יכולה לבוא ולעשות את הדברים הקשים האלה ולבוא ולהיות להיות איכשהו בן אדם, לבוא ולהיות, לא לעשות את עוד יותר מעשה אלים, לבוא ולהגיד אני מצטערת, זה מה שאנחנו עושים כרגע. להיות במגע עם אוכלוסייה פלסטינאית שיכולה לראות שאני כאילו גם בן אדם מולם, גם למרות שאני בתוך מדהים אליו, אבל גם כשאני עושה דברים שהם בפקודה להתייחס אליהם בתור בן אדם, יש לזה ערך מאוד מאוד חשוב, מאשר כשיגיעו חיילים במקומי שלא יראו את הדברים כמוני. להיות קול בתוך הצבא, אני פשוט לא יודעת כמה קול יש לקול בתוך הצבא. אני חושבת שהרבה פעמים הבן אדם שנמצא בתוך המערכת נשאב לתוכה. במעשה הסירוב אני מצליחה לעשות דבר שמשמיע את הקול שלי חזק יותר. אני מצליחה ליצור הדים רחבים יותר מאשר שהייתי יוצרת בתוך המערכת. אני לא יודעת מה יהיה הקול שלי מבפנים. מבחינתה של תמר, הצבא הוא המקום האידיאלי לקדם את המאבק הפמיניסטי לשוויון מגדרי שישפיע על הציבור הישראלי בכלליותו. הצבא שלנו שהוא עדיין מאוד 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 מעצב את המציאות הישראלית לחלוטין, ואני חושבת שאין על זה עוררין. להילחם על שוויון נשים בצבא זה להילחם על שוויון נשים בכל הציבור הישראלי. אני חושבת שלוותר על הצבא ולהגיד סבבה, אנחנו נעשה משהו אחר בתוך הנישה שלנו, זה מנותק, כי בכל זאת גם רוב הנשים שאולי לא מדברות במושגים של פמיניזם רדיקלי ופמיניזם ליברלי ואומרות ולא חושבות על העניין הזה, הן עוברות בתוך הצבא, וכשהן מבינות שהן מסוגלות להיות חלק מזה, שהן יכולות לקחת חלק מתוך המערך הכוחות הזה, שהן לא פחות מגברים בתוך העניין, יש לזה משמעות אדירה. הפמיניזם הוא לא תנועה שמקדשת הפעלת כוח על החלשים. אני חושבת שהרבה מהמאבק הפמיניסטי הוא לא לקחת אותנו למקום שהגברים נמצאים בו, אלא ליצור דרך שלנו, שהיא דרך שיוצרת שוויון אמיתי בין כל בני האדם. וכדי להילחם על השוויון שלנו, אנחנו באמת לא צריכות לעשות את זה באמצעים גבריים. אז אני חושבת שיש תפקיד, יש משימה מאוד חשובה לנשים צעירות כמו תמר, שאומרות אנחנו יכולות להתגייס כדי לתת קונטרה לדבר הזה. אני חושבת שזה דבר שהוא עדיין מאוד לא מובן מאליו בחברה שלנו, להיות אישה שעומדת על שלה באופן שלא משתמע לשתי פנים. נשים עם תודעה פמיניסטית מסוימת, כמו שאתם אומרות שנשים הם, שהפמיניזם היא תנועה לא אלימה, דווקא לתוך המקומות האלה, הן יכולות להצליל את זה לאזור אחר. ואני מאמינה שאנחנו באמת מסוגלות להפוך את הצבא, הוא יהיה צבא עדיין, כן? אבל למקום שהוא גם יותר בטוח עבור נשים, וגם אולי לשנות את האופי שלו בהמון צורות. זה לא פמיניסטי בשם ערכים גדולים להפקיר אנשים אמיתיים כאילו בשטח. אני לא חושבת שזה להפקיר אותם כדי להילחם על דברים גדולים, להפך. זה להגיד, המאבק הוא אותו מאבק. אז אני להפקיר את הנשים הפלסטיניות כדי לא להפקיר את הנשים עם ה-M16. אני חושבת שהמאבק שלנו צריך להיות לכלל הנשים ולכלל בני האדם. זו שאלה של על איזה נשים אנחנו חושבות כשאנחנו חושבות על נשים. אני לא חושבת רק על הנשים היהודיות. סרבנות זה דבר שהוא חשוב, אבל הוא לא המרכז. לחשוב על כמות הצעירות שהולכות להיכנס לצבא ושאני יודעת איך הוא נראה היום ואני יודעת שלי יש את המסוגלות לשנות אותו, כי השנה יש את השיח החדש של לוחמות כאילו בתוך הצבא, שזה באמת שינוי אדיר, וזה אומר שיש באמת עכשיו ניסיון מתוך הצבא ומתוך המערכת לשנות את הדברים האלה, ולחשוב שלא נילחם על זה ולחשוב שלא היו את הנשים האלה שנלחמות על זה, זה לא פמיניסטי בעיניי. אם אנחנו כנשים מסוגלות להיאבק ולהביע עוצמה, לא בכוח פיזי מיליטנטי, אז זה הסוג המאבק שאנחנו צריכות לעשות. אני חושבת שהכוח שלי עומד בנקודה הרבה יותר חזקה מהכוח הפיזי שיש לי.
השאלה שנותרה באוויר בתום הפאנל היא הוויכוח הנצחי האם פמיניזם משמעו מתן הזדמנות שווה לנשים לפעול בתוך המערכת הצבאית, מתוך הבנה שמהלך זה יעניק להן כוח חברתי בעתיד, או שפמיניזם צריך לפרק את מוקדי הכוח הגבריים מבחוץ, ולהציע אלטרנטיבה אזרחית כדי להשיג שוויון בין נשים לגברים.